בן יצחק מאתר benigoren.tv נמצא כאן. אנחנו ממשיכים במבחן מספר 2, שאלה מספר 3, מספרים מרוכבים. השאלה היא כזו: נתונה המשוואה 2z בריבוע מינוס, בסוגריים יש לנו כאן את m-2 כפול z מינוס שמינית i שווה ל-0. כשנתון לנו כאן ש-z הוא מספר מרוכב, m הוא פרמטר מרוכב. מאוד חשוב לשים לב שהפרמטר שלנו כאן הוא לא מספר ממשי טהור, אז צריך לשים לב שהוא יכול להיות עם שני חלקים, גם חלק מדומה. א', מצא לאילו שני ערכי m יש למשוואה הנתונה פתרון אחד. אוקיי, אז אני אומר כזה דבר: א', פתרון יחיד מתקבל כשדלטה, אני אכתוב אפילו מה הכוונה כשאני אומר דלטה, שדלטה ששווה ל-b בריבוע מינוס 4ac שווה ל-0. ואז אנחנו מסתכלים כאן, אנחנו יודעים שה-a שלנו שווה ל-2, b שלי שווה למינוס סוגריים m-2, וה-c הוא מינוס שמינית i. אני רושם את זה דבר ראשון. עכשיו אני רואה שדלטה תהיה שווה ל-b בריבוע, זה בעצם יהיה m-2 בריבוע, מינוס 4 כפול ה-a שלנו שהוא 2, כפול ה-c שלנו שהוא מינוס שמינית i. ואני רואה שזה יוצא לנו בסך הכל m-2 בריבוע ופלוס i. ואת זה טכנית מה שאני יכול לעשות, אני יכול להמשיך לפתוח כאן סוגריים, לקבל m בריבוע ועוד פחות 4m, סליחה, ועוד 4 ועוד i. כשכאן יש לי בעצם איזו משוואה ריבועית, אבל לפי m את זה אני אשווה ל-0. קיבלנו משוואה ריבועית שבה m הוא הנעלם. שימו לב, קודם הוא היה בעצם הפרמטר וכאן הוא הנעלם שלנו. נפתור בעזרת נוסחת השורשים. אז בואו נראה, יש לי כאן m1,2 שווה ל מינוס b שלי זה בעצם 4, פלוס או מינוס שורש של 4 בריבוע, מינוס 4, ה-a שלנו כאן זה בעצם 1, כפול ה-c שלי שהוא בעצם 4 ועוד i. כל זה חלקי 2. אז מה שאני מקבל כאן זה 4 פלוס או מינוס שורש של, אני רואה יש לי 16 פחות 16, אז נשאר לי רק מינוס 4i בתוך השורש הזה, אני אשאיר את זה ככה בינתיים, חלקי 2. אני אנסה לפשט את זה עד כמה שאפשר. אני יודע ששורש של מינוס 4 זה בעצם 2i, אז אני אכתוב 4 פלוס או מינוס 2i, וזה יהיה שורש של i. כל זה חלקי 2, ואני מקבל שזה שווה ל-2 פלוס או מינוס i שורש i. עכשיו כמובן אני לא אשאיר את זה כ-i שורש i, למרות שזה נראה נחמד, כי זה מספר מדומה לא תקני, בואו נאמר. מה שנעשה זה יהיה כזה דבר, אנחנו נחשב כאן את שורש i, ומה שאני כרגע אעשה זה אכתוב לכם כזה דבר. אני ממליץ לכם גם שאולי כדאי לעשות את זה ככה. אני יודע ש-CIS של 90 מעלות שווה ל-I.
ואז אם אני מפעיל שורש על שניהם, אז אני יודע ששורש של CIS שווה לשורש של I. ככה אני בעצם מחשב את זה, לפחות לעצמי, ככה מהר, ואז אני יודע ששורש של I זה בעצם, לפי משפט דמואבר, זה CIS של 45 מעלות. שזה בעצם שווה לקוסינוס 45 מעלות, ועוד I סינוס 45 מעלות. שזה בעצם שורש 2 חלקי 2, או שכמו שאני רואה כאן שאמור להגיע לתשובות, אז אני אראה לכם את הכיוון. אני אישית אוהב לכתוב את זה כשורש 2 חלקי 2, אבל זה בעצם שורש חצי. שורש חצי גם אפשר לכתוב ככה. ועוד I כפול 1 חלקי שורש 2. האמת שאני מתלבט אם לכתוב את זה לפני או אחרי, אבל כרגע לא משנה. בסדר, אז זה בעצם השורש I שלנו, זה יוצא הביטוי הזה. אז מה שאני אומר, בסך הכל, נכתוב כאן חישוב ביניים, חישוב שורש של I, מכאן אקבל, יש לי בעצם ש-M1,2 שווה ל-2 פלוס או מינוס I, ואמרנו ששורש I זה בעצם הביטוי הזה, שזה 1 חלקי שורש 2, ועוד I כפול 1 חלקי שורש 2. ואם אנחנו נפתח עכשיו את הסוגריים, אנחנו נקבל 2 פלוס או מינוס, אני אכניס את ה-I יותר נכון פנימה, אני אקבל כאן 1 חלקי שורש 2 כפול I, נכתוב I בלי כפול, ו-I כפול I זה מינוס 1, אז הנה זה מסתדר לנו יפה, 1 כפול 1 חלקי שורש 2, אני אכתוב ישר 1 חלקי שורש 2. אז טכנית אלה התשובות שלנו, אני אכתוב אותם במפוצל, יש לנו אפשרות 1, 2 ועוד 1 חלקי שורש של 2, נכתוב אולי קודם כל את המינוס, ואז זה יהיה חלק ממשי בהתחלה, ועוד 1 חלקי שורש 2i, ככה גם נהוג לכתוב קודם כל את החלק הממשי, אחר כך את החלק המדומה, והפתרון השני, m2 יהיה שווה ל2 ועוד מינוס מינוס יהיה ועוד 1 חלקי שורש 2 פחות 1 חלקי שורש 2i. כאן שכחתי את השורש 2 גם. אוקיי, אז אלה הפתרונות שלנו, ועבור הפתרונות האלו אני יודע שלמשוואה שלנו יהיה פתרון אחד. נכתוב ערכי m שעבורם למשוואה הנתונה יש פתרון יחיד. אלה ערכי m שלי. עכשיו בואו נראה מה ההמשך שלנו. ב' הראה ששני הפתרונות היחידים של המשוואה הנתונה עבור שני ערכי m שמצאת בסעיף א' נמצאים על 1. ישר 1 שעובר דרך ראשית הצירים, מהי משוואת הישר? ו2. מעגל אחד שמרכזו בראשית הצירים, מהי משוואת המעגל? בעצם אני צריך להראות שכאן יש לנו איזה קשר לראשית צירים, כי אני רואה גם בסעיף 1 וגם 2, שניהם צריכים איכשהו להיות קשורים לראשית צירים. מה שאני שם לב זה שיש לנו כאן ביטויים שהם חלקם לפחות נגדיים. אז מה שאני יודע זה שאפשר קודם כל לנסות לראות מה הממוצע שלהם. הממוצע כאן יוצא איזה מספר טהור ויפה. אז אפשר אולי למצוא כאן מה האמצע קטע. אבל בואו ננסה לראות קודם כל במישור גאוס מה קורה כאן עם המספרים האלה.
קודם כל מה שאני יודע זה שצריך למצוא את הפתרונות היחידים. מאוד חשוב להבין, הראה ששני הפתרונות היחידים של המשוואה הנתונה, עבור שני ערכי האם שמצאנו, הם משהו. אז קודם כל נמצא את הפתרונות היחידים. תחילה. אמצא את הפתרונות היחידים של המשוואה. אז קודם כל אני יודע באופן כללי, גם כאן הייתי יכול לכתוב Z1, 2 שווה מינוס B זה יהיה M מינוס 2, ואנחנו יודעים שזה פלוס מינוס שורש של דלטה. כשהדלטה שלנו אנחנו יודעים שהיא בעצם 0. 2 כפול ה-A שלנו הוא בעצם 2, אז זה יוצא לי M מינוס 2 חלקי 4. מכיוון שדלטה שווה 0 בפתרונות היחידים, אני יכול להציב את האמים, אני אגיד כזה דבר, אם נציב את M1, אז אני מקבל ש-Z1 שווה ל... בואו נסתכל, M מינוס 2, אז אני רואה ה-2 הזה מצטמצם, יוצא לי מינוס 1 חלקי שורש 2, ועוד 1 חלקי שורש 2 כפול I, וכל זה חלקי 4. אפשר לכתוב את זה יפה ולהגיד שזה מינוס 1 חלקי 4 שורש 2, ועוד 1 חלקי 4 שורש 2 כפול I. עכשיו אגב, מי שיש לו מחשבון משוכלל, אני לא יודע אם אתם ניסיתם, אבל יש מחשבונים עם מדומים, וזה מאוד יכול לעזור לכם לראות הרבה דברים שאתם צריכים לחשב. למשל השורש כאן, אתם תוכלו מיידית לראות ששורש של I זה ביטוי דומה לדבר הזה. יכול להיות שיכתבו לכם שורש 2 חלקי 2, כל אחד עם המחשבון שלו. עכשיו אותו דבר כאן, אם נציב את M2, אז אני מקבל Z2 שווה ל... 2 הזה אני רואה נופל, בגלל הנופל מצטמצם, יוצא 1 חלקי שורש 2, פחות 1 חלקי שורש 2, I, וכל זה חלקי 4. אז כאן אני מקבל 1 חלקי 4 שורש 2, פחות 1 חלקי 4 שורש 2, I. כאן מה שאני רואה זה שאלה שני מספרים נגדיים. מכיוון שאלו מספרים נגדיים, ברור שהממוצע שלהם הוא 0. בעצם אני יודע ש-Z1 ועוד Z2 חלקי 2 ייתן לי, פה אם תשימו לב זה ועוד זה, זה ועוד זה, נותן לי 0 חלקי 2 שזה 0. כלומר, הנקודה 0.0 היא אמצע הקטע שמוגבל בין הנקודות המייצגות את Z1 ו-Z2
ואני אוהב לעשות עם משוואה נעה, למי שלא מכיר עדיין איך אני כותב, את Z1 ואת Z2 במישור גאוס. קודם כל שמתי לב לעניין הזה. עכשיו מה שאני יודע זה כזה דבר, אנחנו צריכים בסעיף 1 להראות, בגלל זה על הדרך כבר אמרתי, נראה שזה קשור איכשהו לראשית. 1, אנחנו צריכים להראות ישר שעובר דרך ראשית הצירים. מהי משוואת הישר? עכשיו בעצם אנחנו יודעים שהמצב כאן הוא כזה. שיפוע אני יכול לחשב. אני יכול להגיד שהשיפוע, שלא נתבלבל עם ה-M הקודם, אולי אפילו נכתוב את זה כ-A. קודם כל הנקודות האלה אני מקווה שכולם יודעים שהן מיוצגות על ידי, אני אכתוב את זה, מינוס 1 חלקי 4 שורש 2, פסיק 1 חלקי 4 שורש 2, והנקודה הזאת זה 1 חלקי 4 שורש 2, פסיק מינוס 1 חלקי 4 שורש 2. אז אני רואה שהשיפוע כאן זה יהיה ביטוי פחות ביטוי, אז יהיה 2 חלקי 4 שורש 2, אני אכתוב את זה ככה, אני לא אצמצם בינתיים. וחלקי, יצא לי מינוס אותו דבר. אז זה יוצא בסך הכל שווה למינוס 1. עכשיו מכיוון שהראיתי קודם שזה עובר דרך ראשית הצירים, אני יודע שהמשוואה המבוקשת היא בעצם y שווה למינוס x. שיפוע ואני יודע ועוד 0 אני לא כותב כאן. משוואת הישר המבוקש. אוקיי, אז זה היה סעיף ב' 1, בואו נאמר. פה אני לא יודע למה שמתי נקודותיים, עכשיו שאני מסתכל על זה. זה סעיף 1. עכשיו את סעיף 2 בואו נראה מה קורה. סעיף 2 אני צריך להראות שזה מעגל אחד שמרכזו בראשית הצירים. מהי משוואת המעגל? אני אכין דף נוסף. אוקיי, אז מה שאנחנו רואים כאן עכשיו, באופן דומה, אני גם אמחיש לכם את המישור כמו שאמרתי שאני אעשה קודם. בואו נראה. יש לנו כאן שתי נקודות ואמרנו שהן נגדיות, אז נראה לי שאולי כדאי שתראו מה התכוונתי קודם. זה x, המישור הממשי, וזה יהיה iy, המישור המדומה. אני רואה שהנקודה הזאת מינוס, נניח שזה נמצא כאן. והנקודה הזאת היא אותו דבר, אבל כאן, ואני רואה שבדיוק באמצע זה הראשית. אוקיי? המחשה במישור גאוס. עכשיו יכול להיות שאני לא אצליח לצייר פה את המעגל מדויק, אבל זה בערך משהו כזה. רגע, נעשה את זה אולי לאט לאט. אז זה בעצם המעגל שבני גורן דורש מאיתנו בעצם למצוא. אז קודם כל הראינו ששני אלו הם קצוות שהאמצע שלהם זה 0, 0. ואם אני רוצה את משוואת המעגל הזה, אז ברור לי ששתי הנקודות האלה נמצאות על קוטר המעגל. אז קודם כל ברור ש-Z1 פסיק Z2 מייצגות יותר נכון מיוצגות
מיוצגות על ידי שתי נקודות שהן קוטר המעגל המבוקש. וכפי שראינו, ראשית הצירים באמצע הקוטר, ולכן הראשית היא המרכז, היא מרכז המעגל. אוקיי, אז מה שחסר לי כאן כרגע זה רק לחשב את הרדיוס. אני אומר, ה-4 ריבוע שלי שווה קח את הרכיב x בריבוע, התעלמתי מהמינוס, אבל נכתוב אותו כאן אולי בכל זאת, ועוד 1 חלקי 4 שורש 2 גם כן בריבוע. בסך הכל מה אני מקבל? אני רואה שזה יוצא 1 חלקי 16 כפול 2 זה 1 חלקי 32, ועוד גם כאן אותו דבר בדיוק, אז זה 1 חלקי 32, וביחד זה יוצא 1 חלקי 16. אני אומר בסך הכל, משוואת המעגל הקנוני שקיבלנו, x בריבוע ועוד y בריבוע, כי זה נמצא בראשית, שווה לרדיוס בריבוע, שזה 1 חלקי 16. אוקיי, אז זה קודם כל סעיף 2. בואו נראה איזה סעיף נשאר לנו עכשיו. יש לנו את סעיף ג', נעתיק אותו כדי שתוכלו לראות אותו גם בעמוד הבא. אוקיי, אז השאלה היא כזו, מצא את המספר המרוכב z שנמצא ברביע השלישי ויחד עם שני הפתרונות היחידים הנ"ל יוצר משולש ישר זווית ושווה שוקיים, כך שהמספר z הוא קודקוד הראש של המשולש. ובני גורן מאיר לנו כאן שהמספר z שבסביב זה הוא כמובן לא אותו מספר z שהיה בתחילת התרגיל. אז בואו נראה. קודם כל כאן אנחנו רואים שיש לנו נקודה נקודה, זה אנחנו יודעים שהוא בעצם הקוטר, סמן לנו את זה בירוק, זה בעצם צלע אחת, ואנחנו צריכים ליצור כאן משולש ישר זווית. עכשיו המשולש ישר זווית היה יכול להיות פה, אם זה היה ברביע הראשון אז זה היה הקודקוד, או בדיוק בצד השני נגדיל לו, ואז זה יהיה ככה. עכשיו, כמובן, אנחנו יודעים שיש לנו כאן בעצם משולש ישר זווית, הזווית ההיקפית נשענת על הקוטר. רק צריך לשים לב שבעצם הערכי x כאן הם זהים, והערכי y כאן הם זהים. נניח לזה אני אקרא נקודה A, וזאת תהיה נקודה B. רק נוודא שלא התבלבלתי. אני אכתוב, אסמן את הנקודות המייצגות את הפתרונות, נוסיף את זה כדי שזה יהיה מסודר, ואז כשאני ארצה כאן עכשיו למצוא נניח את הקודקוד הזה שאני אקרא לו C, בעצם נראה לי שבני גורן קרא לו C, נראה.
לא. אוקיי, אז עכשיו אני יכול למצוא את C. אני אגיד כזה דבר. בעזרת התרשים המצורף מעלה, ניתן לראות את המשולש שבו אנו עוסקים. ברור שניצבי משולש כזה מקבילים למעשה לצירים, ולכן אני יודע שה-x של C יהיה שווה ל-x של, וה-y של C יהיה שווה ל-y של. בואו נראה. x של C הוא כמו ה-x של A, וה-y של C הוא כמו ה-y של B. אז בואו נראה מה ה-x של A. ה-x של A זה מינוס 1 חלקי 4 שורש 2. ו-y של B גם כן מינוס 1 חלקי 4 שורש 2. זהו, מכאן אני יכול לקבל מסקנה שה-z כאן הוא בעצם שווה למינוס 1 חלקי 4 שורש 2 ומינוס 1 חלקי 4 שורש 2 כפול i. מי שרוצה להוציא כאן גורם משותף הוא כמובן יכול להוציא ולהראות את זה יפה, אבל ככה גם נהוג להשאיר את הפתרון. נמסגר לנו את זה. עכשיו אולי כדאי כאן לנמק משהו, מי שחושב שהוא זקוק לנימוק, אז אפשר גם לראות את הדברים שמכיוון שהמעגל הוא קנוני, אז הדברים כאן מסתדרים בצורה יפה, נאמר סימטרית. אבל נראה לי שזה מספיק. מי שרוצה להרחיב את זה, אז הוא מוזמן להגיב לי בתגובות, ואנחנו כמובן נשפר את זה בהמשך בסרטון הבא. אז זהו, מי שנהנה מהפתרון, חושב שאנחנו באמת עוזרים לו, הוא מוזמן להיכנס לאתר benigorן.tv, הוא גם לשתף לחברים, ללחוץ על לייק, וכמובן אנחנו נשמח מאוד אם אתם תירשמו לאתר. שיהיה לכם בהצלחה בשאר הבחינות, להתראות.